שלום לכולם, כאן רואים אקזיאר גיים, ליאור עוד פעם לא יכול להגיע, מצטער. טוב, יאללה בואו נתחיל. אני אכין לי ויקיקס, יש לי אקספי. טוב, אני אתחיל להכין. היום נעשה חוות זה, כבשים. טוב, איפה המקלות כאן? אני פשוט קצת מבולבל. טוב, קיצר. אני, יש לי את ה-XP הזה גם מ-XP farm, אתם יודעים מה, שתסתכלו בפרק ה-XP farm. טוב, קיצר, אני הולך עכשיו לשפר, אני מקווה שיצא לי משהו טוב, מקווה. טוב, אני מתחיל. טוב, הוא נראה יצא. פורטנס! טוב, יצא לי אינפיניצ'נסי, משהו כזה, ופורטן 2. טוב, זה, בעברית זה כאילו יעילות ועוד משהו, ואושר. טוב, זה מביא הרבה, זה מביא הרבה, נגיד אני חוצב, נגיד אני חוצב, קול, זה מביא לי הרבה קול. טוב, אני הולך לחצוב את הדיימון, נעשה לליאור הפתעה. טוב, יאללה, אני איך. והיום נעשה לכם חוות כבשים, מי שמחכה, אנחנו רוצים שיהיה לנו כבשים. אוי מיי גאד. טוב יאללה, נלך לשם. טוב, שיט, אני הולך לקחת הדיימונד. אולי אני, אם נשאר זמן אולי נראה, אולי אני אעשה לכם מיינינג וזה. טוב, אני הולך לקחת הדיימונד. טוב, וגדל קצת הקוקופין. בוא נראה, הלוואי שיצא הרבה הדברים. בוא נראה, יצא? שתיים, יש! בוא נראה כמה יצא עוד שמה, אני מקווה שיצא הרבה. אבל זה שתיים, אם היה שלוש או שאני, מה? טוב, נו, בוא ניקח עד שיש לנו, לא ייגמר פתאום. אני מקווה שיצא לנו עוד דברים. ו? לא. אני כמה? יש לנו 14 דיימון, חברים. טוב, אני חוזר לשם, נשים את זה בצ'סט. ואני וליאו חשבנו על עוד משהו, משהו לעשות בדלת, נכון איפה שיש לנו כאלה פרחים, אז אנחנו רוצים לשים את זה בתוך שתיל. הקרטל, סליחה. טוב, אני אלך לשם, בינתיים גם אני אעשה את החוות הזה, בינתיים שזה יתחמם וכל זה, אני אעשה את החווה. טוב, הסתכל, אני... עד שאני אגיע לשם. אני הולך עכשיו. יודעים מה, אני אעשה לכם את זה אחר כך. בואו נתחיל בחוות כבשים, אוקיי? אז שנייה, אני רק אעלה למעלה ונתחיל. וזה יהיה לכם הילוך מהיר, אנשים, מי שלא יודע. אני אעלה למעלה. אז יאללה, בואו נתחיל, אנשים. טוב, סליחה שיצרתי את הסרטון בפתאומיות. טוב, אני אשים את הדיימונד, שכחתי גם. ועכשיו אני אראה לכם איפה אני רוצה להתחיל את הזה, את העבודה שלו, סתם, את זה. טוב, אני אלך לשם. טוב, אני רוצה לעשות את זה. נהיה לי, אבל אני מקווה שלי יאהב את המקום. פה, ליד החוות פרות. טוב, אני אתחיל בהילוך המהיר. 3, 4 ו... טוב, חזרתי אליכם אנשים, יאללה. טוב, אני אעשה את החווה, את השטח, טוב, נראה לי זה יהיה ככה. פה יהיה את החוות כבשים. טוב, נראה לי שזה יספיק. טוב, אני אעשה עכשיו ככה. וכשאני אביא לי את הכבשים, אולי אני אעשה את זה בהילוך מהיר? טוב, אני לא אעשה את זה. שיט, אין לי מספיק. איפה הדלת? טוב, אני לא אשים את הדלת. אני אלך להביא קודם את הכבשים. אז... טוב, אני אלך לישון, שנייה. נראה לי, אני אעשה... טוב, אני אביא את הכבשים, אבל אני אכין לי גם עוד גדר.
כדי שאם אני אביא אותם, אז שלא יברחו. מה ראשון, את המיטה שלי, כמו שיש לי, כמו שיש לי. ואולי עוד כמה פרקים אנחנו נעשה עוד, הנה תראו את הקוקופין, אני אולי אוציא אותו. אני אראה לכם גם איך החוות זה יצא, דקה, אני אעשה את האלה, דקה. חוות הוויד, אני אראה לכם שנייה, והתפוחי אדמה. אופס, טוב, ככה זה נראה לי יספיק לי. וזה כבר נראה לי יספיק לי, אני חושב. טוב, אני אלך להפיק את החווה של הוויט. טוב, בואו נראה מה יצא לי. בואו נחכה כמה דקות שהכל יגיע אליי. אם היה לנו אייס, היינו... זה היה יותר מגיע מהר. זה בסה? טוב, קיצר לא משנה, זה חווה טובה אני מקווה. אני יודע שזה כבר חווה, אבל לא חווה. אבל אם פסקו, כשהכל יגיע אלינו, תגיע, תגיע. ואין בזה נראה לי באגים. אין בזה באגים נראה לי. בוא נראה. טוב, אין בזה באגים. חברים, אין בזה... טוב, את זה אני אשתול אחר כך. הנה, הביא לי... יו, הלאה, אחלה. טוב, את זה אני... אני אשים בצ'סט. ואת זה אני אשתול אחרי הזה, כי זה סתם ימשוך זמן. טוב. אני הולך להביא כבשים. מקווה שלא שינו את זה. את זה אני בינתיים אשים פה, את זה אני אשאיר עליי. הולך להביא כבשים. איפה יש פה כבשים? בוא נחפש. איך שמה. וואי, שנייה. הנה. שתיים, הנה אני רואה פה שתיים. הנה בוא נביא גם אותו. בואו חמוד, בואו. אלה אני, או שאני אקח רק שתיים ואני אזווג אותם וזהו, כי אם זה יהיה הרבה זמן אז אני אקח שתיים ואני אזווג אותם. איך הם הולכים אחד מאחורי השני. בואו. הוא לא בא, טוב נו, אני אלך איתו בן אדם. לפחות הוא פה קרוב. בואו. וחברים, תעשו עוד לייקים חברים אם אתם אוהבים וזה. איפה הוא? לאן הוא נעלם? שיט. נו, סתכל. אני פה. וואי, אני לא סובל עד שהם נכנסות. בעיות. אולי נקרא לה בשם. טוב, אותה אני אשים פה. איך? טוב, זהו. נסגור את זה נראה לי. לא, אחר כך השני. טוב, אני אשאיר את זה פתוח. אני מפחד שהיא לא תצא, אבל לא משנה. אני הולך להביא את השנייה. עוד לפני שיהיה לילה. מקווה שתאהבו את הפרק. תגידו לנו אם יש לכם רעיונות איך לשפר את הבית. תראו איך הצבנו את זה. שלא אמרתי, תראו איך הצבנו את זה. תגידו לנו איך לעצב את זה עוד. כי לא סיימנו עדיין, אני לא בטוח וגם נעשה גג. תגידו לנו איזה גג. טוב, שתיים זה נראה לי יספיק. הופה, אתה לא תוכל לדיבור. מצטערים, אתם שומעים את הדרש במקלדת. טוב, תקשיבו, שנייה אני אחזור אליכם, יש לי בעיה קטנה. חזרתי אליכם, אני צריך להביא... כלי. טוב, שנייה. אני צריך להביא. מקווה שלא יהיה לי FPS או משהו. טוב, אני צריך להביא. בשביל להכין הגרטל לפרחים. יש לי 4 בבית כאן. יבוא. זה לא הספיק לי. טוב,
לחמם את זה. טוב, יש לי 45, זה נראה לי יספיק לי. טוב, אני אחמם את זה, זה הופך לכזה לבנה אדומה. כמה צ'יקנים, תראו, הנה, הנה, תראו כמה צ'יקנס, תראו כמה ביצים יש לי, כמה לנו יש ביצים, כאילו, לי ולליו. וואי וואי, עוד פעם, עוד פעם. מה אתם אומרים, אני אחזור אליכם שזה יתחמם? טוב, אני אחכה שזה יתחמם. זה ייקח קצת זמן. יש לי, הנה, יש לי ארבע. טוב, נראה לכם בינתיים את ה... הנה, תראו, יש לנו קוקו פין, ארבע. טוב, אני אעשה אותה. אולי אני מקווה שלליו שהוא ישפר את הפיקקס, יצא לו סיליק טאצ' או משהו, שנביא אייס. טוב, בוא נראה אם זה יתחמם. בוא נראה כמה אני צריך רגע? אני צריך ארבע. טוב, אני אכין. זה יספיק לי, אבל לא משנה. דקה. הנה, ככה מכינים, שלא יודע. טוב, ניקח את הפרחים, תראו. אפשר להחזים כאן עצים, קקטוסים. יואו, יש לי רעיון, אולי אני אביא קק... טוב, נו, נראה לי, אני אסיים את הפרק עוד מעט. שנייה, אני אסיים פה. טוב, נשים את הפרחים. טוב, כאן נשים צהובים. ושמה אדומים. טוב, כנראה אני עכשיו אסיים את הפרק. טוב, טוב, אני אמשיך את הפרק טיפה. טוב, שנייה, אני חוזר אליכם. חזרתי אליכם. טוב, אני אעשה עכשיו מיינג. אני אקח איתי דברים, אני אקח לי פיק מיינג קודם. אני אקח איתי מים. את זה אני אשאיר פה. טוב, אני אקח איתי קצת אוכל. ככה בערך. בוא ניקח פיקקס, טוב אני אכין לי פיקקס, שנייה. אכין לי שתיים. טוב אני אכין לי שתיים מאיירון. יאללה אחד. פיקקסים, ניקח עכשיו... לפידים, לפידים, הנה לפידים. טוב, אני אצא עכשיו למיינג, אני אמשיך את המיינג שאנחנו עשינו פה למטה. טוב, אני מקווה שנמצא דברים טובים. תקשיבו אנשים, תגידו לנו איך לעצב את הבית ואיך לעצב את החוות וויט. טוב, אני אלך לשם. ואחד כתב שנעשה מרפסת, אז את זה נעשה אולי בפרקים הבאים. מרפסת, כאילו, כי אני אמרתי פעם קודמת שנעשה מרפסת ואז הוא כתב שהוא רוצה גם מרפסת. טוב, טוב, אני אחזור אליכם עוד כמה דקות. טוב, חזרתי אליכם, יאללה, אני אמשיך את להגיע לשם. טוב. ומי ששואל למה ליאור לא יכל לבוא, כאילו למה ליאור לא הגיע, אז זה מסיבות שלו, אני לא אתערב. נלך, פה סיימנו עם הדיימונד. יש כאן לבה. טוב, אני אשים כאן מים. אני טוב בזה, אני לא נופל אף פעם ללבה. אולי רק אם בטעות זומבי בא ויכול להעיף אותי או משהו. מה זה? למה זה עושה ככה? לא משנה. מקווה למצוא איירון וגולד ודברים כאלה, אולי אני אכין לי איזה תפוח. ותכתבו לנו מה אתם רוצים שנעשה בפרקים הבאים. טוב, יואו איזה לבה. טוב, יואו הנה דיימונד, יש דיימונד.
הלאה דיימון. יש לנו דיימון. אני אביא את ה... יודעים מה? להביא את הפיקקס? טוב, אני אביא את הפיקקס. אין מה לעשות, אני... קנו דיימונד, אז אני אלך להביא את הפיקקס. ושם אני ראיתי גם שיש המון מערות. אחרי שאני אחצוב את הדיימונד אני אסיים את הפרק. טוב, אני רק אלך להביא את הפיקקס. סתם הכנתי שתי פיקקסי איירון. מצאתי כבר דיימונד. איזה בסה. טוב, לא משנה, אני אלך להביא את הפיקקס. ואז נראה לי אני אסיים את הפרק. קיצר, תכתבו לנו מה אתם רוצים שעוד נבנה. נגיד, מה אתם רוצים שנוסיף לבית. מה אתם רוצים שנעשה בחוות וויט, איזה דברים נוסיף. תכתבו לנו את כל זה, אנחנו נעשה את מה שתגידו. ותמשיכו לעשות לייקים ותגיבו הרבה. ותארו לחברים שלכם את הערוץ שלנו. תגידו לנו מכל מיני דברים. ואנחנו נעשה אותם. אפילו גם סדרות, מפות, משחקים, מה שאתם רוצים, תכתבו לנו. ואני אלך להביא את הפיקקס. יש לנו 14 דיימונד, בוא נראה כמה יהיה לנו עכשיו. איפה שמתי את הפיקקס? וואט דה פאק, איפה שמתי אותו? אני שמתי אותו, בא. איפה שמתי אותו, נראה שמה. אני אלך להביא אותו. ואני גם אקח קצת אוכל ויחמם אותו מהחווה. הנה הפיקקס שלנו. טוב, אני איך. ווי פיקקס. אני מקווה שיהיה לנו, שנגיד ליאור ישפר, כי גם לא יש XP. ישבנו כל הלילה, חיכינו שם, היינו שם FK'ים, וכל אחד השיג XP. אני אולי אהרוג גם אנדרמן עם עוד... טוב, אני אעשה את זה כבר בפרק הבא, אני רוצה שיהיה לנו... שיהיה לנו אנדרפר. יו יו, איזה FPS. מצטער על ה-FPS. טוב, אני אגיע לשם, תיקח את הדיימונד. בוא נראה כמה דיימונד יש שם, אני מקווה שיהיה זה הרבה. וגם אני אחסום את הדדים נראה לי. איפה שחפרנו וזה. אני אעשה את המערה קצת יותר טובה. אז אם... גם אני אראה את המערה שם. שיהיה או שלא יזדמנו שם הרבה מפלצות וזה. טוב. סיימנו פה את ה... זה. פה לפידים קצת. טוב, אני הולך לקחת את הדיימונד. אתם רואים איזה שיטה טובה זה לחפור איך שאנחנו חופרים, אני וליאור. וואלה, בינתיים שתיים כאילו, ובואו נראה כמה יהיה. דווקא אולי יהיה כאן עוד. למה אני סתם מבזבז את הפיקקס הזה? טוב, יש לנו עוד 5 דיימונד. אז יש לנו 19 דיימונד. חברים, 19 דיימונד. אני מקווה ש... טוב, רק אני אסיים פה לקחת את הדברים מפה, אם יש פה... הנה יש פה. גולד. אני אמשיך את זה בפרקים הבאים, כאילו אולי בלי לצלם או שאם לצלם. תכתבו לנו אם אתם רוצים לראות אותם שאנחנו עושים את זה. מיינד, עוד פעם אני מזכיר לכם, ניקח את הרדסטון. טוב, אני אסיים פה את הפרק. לייק, סובסקרייב, קומנטס. מי שרוצה לכתוב לנו שאלות, משהו שיכתוב לנו קומנטס, ויאללה ביי אנשים.